מחורר. אתה יכול עם הקטן. עם זה אתה עושה את זה? כן, עם ה... אוקיי. טוב, תעביר, בוא נשתל אותו גם. היהודי הזה, בוא נשתל אותו. אני אומר, נעשה ממנו מצות. אנחנו יהודים, בוא נשתל אותו. טקס חליצת הקוקוס. איזה מוכן, האם? מה שיפה בקוקוסים, שלא צריך לתת להם להתחדרר. קצת מה? לתת להם להתחדרר. נכון. לא צריך לסוג לנו דקנטי, אתה יכול ישר להרפץ אותם. מים של ה... בוא'נה, זה אחלה של ספורט, תחשוב על זה, זה בונה את הפלג גוף העליון. אפשר להביא את זה לחדר כושר במקום... וואו, זה ממש טעים, קח. סדרת פתיחת הקוקוסים שלנו.